שלום לכולם, ברוכים הבאים לאימון של עמידות ידיים שלנו, אימון קצר שאפשר לעשות בכל מקום, כל מה שצריך זה אתכם ואת הקיר. אימון לא ארוך מאוד, אימון מאוד מאוד בסיסי, הוא כולל את כל מה שצריך בשביל אימון עמידות ידיים ומפה אפשר לשדרג אותו. אז באימון אנחנו נעשה חימום מפרקים איכותי, חימום ספציפי לשורש כף היד בשביל למנוע פציעות ולהכין את הגוף יותר טוב, חימום לשכמות, פתיחת כתף על הקיר, באמת בשביל שנוכל לפתוח את הגוף ולהגיע למנח הנכון של עמידת ידיים, ובסוף תרגילים על הקיר ברמות שונות. אז בואו נתחיל בחימום מפרקים. אנחנו נתחיל בסיבובי צוואר, סיבובים גדולים ורחבים, להאיר את הגוף, כל מה שעבר עליו, ולצד שני. וקצת נסובב את הגב, מצד לצד. מפה נעבור לסיבובי ידיים, יד רודפת יד, קדימה, לנסות להשאיר את הידיים קרוב לגוף כמה שאפשר. ולאחור. ושתי ידיים קדימה, גם לנסות שהידיים יהיו קרובות לגוף. ולאחור. ומפה פתיחה וסגירה של החזה. וסובב מרפקים החוצה. ופנימה. מפה לקחת ידיים לאחור, כמה שיותר גבוה שאפשר להגיע. מפה נעבור פיסוק קטן, נעבור לסיבובי אגן. סיבובים גדולים ורחבים. ולצד שני. מפה אנחנו נרד לברכיים, נצמיד ברכיים, ידיים מעל הברכיים. וסיבובים. ולצד שני. נפתח פיסוק, שתי נגיעות לאמצע, תנועה הצידה, שתי נגיעות לרגל אחת, עוברים דרך האמצע ולרגל שנייה, כל פעם שתי נגיעות, נגיעות קטנות, כל פעם עוברים דרך האמצע. ומפה תחנת רוח, יד לרגל נגדית, ממש לסובב את הגב מצד לצד. ולעבור לעמידה. עומדים על רגל אחת, אפשר לעזר קצת בידיים לשיווי משקל, ושלושה סיבובים רחבים החוצה, ואחריהם שלושה סיבובים רחבים פנימה. אנחנו נעשה את זה בכל רגל. נעבור לרגל שנייה. אחריהם 5 בעיטות עם רגל ישרה וגב ישר, כמה שיותר גבוה. ורגל שנייה, 5 בעיטות. מעולה. מפה אנחנו נמשיך לעבודה על הרצפה, לחימום של השכמות ולחימום לשורש כף היד. אוקיי, אז ירדנו לרצפה. בשלב הזה אנחנו נעשה חימום לשכמות. השכמות הן חלק מאוד מאוד אינטגרלי בעמידות ידיים. הרבה שליטה באה מהשכמות. אנחנו נעשה איזה חימום, אנחנו נעשה פלנק שרג. התנועה תהיה קירוב והרחקה של השכמות. לא תהיה שום תנועה באגן. האגן נעול, כל התנועה באזור הכתפיים והשכמות. אז אנחנו נהיה בפלנק, ידיים מקבילות אחת לשנייה. אנחנו נרצה להיות עם אגן פנימה, שכמות עגולות, ולמשך 30 שניות אנחנו נבצע קירוב והרחקה של השכמות. אין לי שום תנועה באגן, אני נושם כל הדרך, התנועה היא איטית וארוכה ולא קצרה ומהירה. כל הזמן לנשום.
יורד עמוק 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 בין הכתפיים, עולה גבוה גבוה לשכמות עגולות. זהו. מפה אנחנו נעבור לחימום לשורש כף היד. הרבה מהעומס שבה הולך לשורש כף היד, ואנחנו רוצים שהוא יהיה גמיש ומוכן לעבודה הרבה שתהיה לנו בתרגילים על הקיר. אז אנחנו נפתח אצבעות, נקשיט אותם, ומכאן נתחיל להשין את המשקל לכיוונים שונים. אנחנו רוצים לאט לאט להגדיל את הטווחים, שיהיה קצת כואב, אבל לא כואב מדי. ואנחנו נעבור ליד ליד, שורש כף יד לשורש כף יד, וגם נשחק עם הטווחים, נרצה להגדיל אותם, ככה אנחנו ממש נכין את הגוף לכל העומס שיבוא על שורש כף היד, ונוכל למנוע פציעות. ונעבור לאצבעות כלפינו. פה הטווחים אפילו עוד יותר קשים. מפה נעבור לאגרופים. אפשר לשים גם את האגרופים על מזרון, אם יותר נעים לכם. קצת קדימה ואחורה. קצת לפתוח לגב היד. והחימום האחרון שלנו פה, על הרצפה, יהיה חימום לאמות. האמות גם עובדות קשה מאוד בשביל לבלום את הגוף בעמידת ידיים. שוב, אצבעות פתוחות ומוקשטות. נשען עם כתפיים, כל המשקל יהיה מעל שורש כף היד, ואנחנו נעלה עם האמות עד שהכריות נשארות וכל היד באוויר. מרפיקים נעולים, שתי ידיים עולות יחד, שתי ידיים יורדות יחד. אנחנו עושים את זה 10 פעמים. למי שזה נהיה קל יותר, אפשר גם להרים את הברכיים באוויר ככל שמתקדמים. עוד 2. זהו. פה נעבור לקיר. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה פתיחת כתף על הקיר. בעמידת ידיים, המטרה שלנו היא באמת ששורש כף היד, מעל הכתפיים והגן, כולם בקו אחד. והרבה פעמים מה שמגביל אותנו זה שאנחנו לא מצליחים להביא את הידיים לקו הגוף, את הכתף, בלי שהמבנה שלנו יתפרק. אז אנחנו רוצים לעבוד על פתיחת כתף על הקיר. בשביל זה אנחנו נניח את הידיים ברוחב כתפיים על הקיר. מפה אנחנו נלך אחורה עד שנהיה באלכסון על קצות האצבעות. מכאן אנחנו רוצים להכניס את האגן ואת הבטן, לכווץ חזק, ולרדת כמה שאפשר בין השכמות. אנחנו נהיה פה למשך 30 שניות. כל הזמן דואגים שהגב התחתון לא יקרוס, האגן נשאר נעול כל הזמן, התנועה היא רק פה מאזור השכמות. Five, 4, 3, 2, 1. אוקיי, עכשיו אחרי שפתחנו את הכתף, אנחנו נעבור לתרגילים של העמידות ידיים. התרגיל הראשון שאנחנו נעשה יהיה חזה לקיר, chest to wall. המטרה שלנו היא להחזיק כמה שיותר קרוב לקיר שאנחנו מרגישים בנוח, ולעבוד על הקו גוף הישר, על הקו של כפות הידיים, כתף, אגן בקו אחד. אין בעיה שהרגליים יהיו באלכסון מהקיר, ככל שנתקרב יהיה פחות אלכסון. ואנחנו מתקרבים לכיוון הקיר. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה לדאוג שהאגן לא נדבק לקיר, להרחיק את האגן מהקיר. יחד איתו אנחנו נרצה לבצע את הסיבוב אגן לאחור, את ה-PPT. אז אנחנו מתחילים. כל תרגיל אנחנו נעשה במשך 40 שניות. אז אנחנו מתקרבים לכיוון הקיר. כמה שאנחנו יכולים, ידיים ברוחב הכתפיים. מפה האגן ירצה ליפול לכיוון הקיר, אנחנו נרצה להרחיק אותו מהקיר ולנעול אותו. המבט יהיה למטה לכיוון האצבעות, המרפקים נעולים, כתפיים דוחפות למעלה כל הזמן ונשימות.
פוינט ברגליים אפשרי, אבל לא חובה. Five, 4, 3, 2, 1. ולרדת בזהירות. בהתחלה, אם מרגישים צורך לרדת לפני בכל תרגיל, זה אפשרי. עדיף לא לקרוס, אלא לרדת לפני הזמן. לא רוצים ליפול פה על הראש. אנחנו ננשום כמה שניות ונתכונן לתרגיל הבא. התרגיל הבא שלנו יהיה עמידת אל. תרגיל שנועד לעבוד על הגמישות בגב התחתון ועל היכולת שלנו לדחוף את הידיים למעלה, לדחוף את הטרפזים וליצור את הצורה הארוכה של עמידת ידיים. אז בשביל להבין איפה לעשות את זה, אנחנו יכולים לשבת, לראות לאיפה הרגליים מגיעות. כאן אנחנו מניחים את הידיים. מפה אנחנו נטפס עם הרגליים על הקיר וננסה ליצור צורה של אל. אם צריך בהתחלה חבר שיגיד לנו איפה לעצור, זה גם יכול לעזור. צריך לדחוף חזק את הרצפה, חזק את הקיר. ושהישבן יהיה מעל קו הידיים. את זה אנחנו נעשה במשך 30 שניות. אוקיי. מנסים ליצור צורת אל כמה שיותר ישרה, לא לתת לכתף ללכת קדימה, אלא לדחוף אותה חזרה פנימה. הרגליים דוחפות חזק את הקיר, גם אם זה מחליק. בטן אסופה בפנים. הגב עובד. ידיים ישרות. ננשום. 5, 4, 3, 2, 1. זהו. יפה. אנחנו נעשה עכשיו קיקים לקיר. קיקים לקיר, תרגיל מאוד מאוד חשוב. הרבה פעמים מה שאנשים נופלים עליו באימוני עמידות ידיים, זה שהם מנסים לעלות, וכל פעם נופלים ובזבזים את כל הכוח על זה. אנחנו פותרים את זה על ידי כך שאנחנו נבצע אותם לכיוון הקיר. הקיר ייתן לנו את המדד לאיפה לעצור, ואנחנו לאט לאט נרצה לעצור רגע לפני הקיר. ככה אנחנו נדע אם עשינו את זה חזק מדי, אנחנו נפגע בקיר. אם העוצמה חלשה מדי, אנחנו לא נגיע עד למעלה. אז בקיקים אנחנו נרצה להתחיל כבר במנח הכי נכון, אצבעות פתוחות, כתף מעל היד, דוחפת חזק, גוף עגול, ולבעוט עם רגל אחת, השנייה באה בעקבותיה. אנחנו רוצים גוף כמה שיותר עגול, בלי להקשיט את הגב. אנחנו נבצע 10 קיקים כאלה, כל אחד בקצב שלו, אפשר לנוח בין לבין. אנחנו לאט לאט נבדוק מה העוצמה שמתאימה בשביל להגיע לקיר. אז אצבעות פתוחות ברוחב כתפיים, כתף כבר מעל היד, רגל אחת מקופלת, השנייה ישרה, וגוף עגול. מכאן אני בועט עם רגל אחת, השנייה באה בעקבותיה. ופה הגעתי לקיר, זה אומר שעשיתי קצת חזק מדי. אני מנסה לבלום את הקיק שלי, גם עם האצבעות וגם עם האגן. אז אני בעצם מנסה לא להקשיט את הגב בזמן הקפיצה ולא לקפל רגליים. עכשיו אני אנסה לבלום רגע לפני הקיר. מנסים ליצור כמה שיותר עליות עדינות ולא חזקות לכיוון הקיר. גם אם פוגעים בקיר, לא נורא. ככה אנחנו רוצים לעבוד. עד שאנחנו מוצאים את העוצמה המושלמת בשבילנו. גם אם אנחנו מגיעים לקיר, אפשר בעדינות להתנתק ממנו. מזכיר שלא צריך לעשות את זה בקצב כל כך גבוה. שעצור רגע, לנוח, לנשום. זה באמת דורש הרבה אנרגיה, אבל עצם זה שיש לנו פה את הקיר כעזרה, גורם לנו לעשות את זה מבוקר יותר, וזה לא יהיה ניסיון מבוזבז, אלא אנחנו כל פעם נעמוד על הידיים אם נגיע למנח הנכון. אוקיי, אחרי שביצענו 10 קיקים לקיר, אנחנו נתקדם לתרגיל הבא. בתרגיל הבא אנחנו כבר פעם ראשונה ננסה קצת לעבור לניתוק של הגוף מהקיר. הניתוק יתבצע ברגל רגל. הרעיון בניתוקים מהקיר בחזה לקיר, ב-chest to wall, זה שהאגן מוביל את התנועה ולא הרגליים דוחפות את הקיר. אני לא מתנתק דרך דחיפה של הרגליים, אלא מהאגן
שהמשקל שלו מגיע מעל שורש כף היד. אז אני מטפס לכיוון הקיר, ובמשך 30 שניות אנחנו נבצע החלפות של רגליים. ככל שיש יותר שליטה, הריחופים בין ההחלפות יהיו יותר ארוכים ועדינים. בהתחלה זה לא פשוט, המטרה היא לדחוף את האגן כמה שיותר מעל הכתפיים. אז אגן מעל הכתפיים, נעילה פנימה, רגל דוחפת למעלה, לא מוקשטת קדימה, אלא לוחצת למעלה, ומפה מנסה החלפות רגליים. בהתחלה המשקל ירצה לבוא לכיוון הקיר, כל פעם לדחוף את האגן מעל הכתפיים, לנסות שכתפיים יישארו בקו אחד. מפה, ככל שאפשר לייצר ריחוף יותר עדין, ככה יותר טוב. מעולה. תרגיל הבא שלנו, אנחנו חוזרים לעבודה בגב לקיר, ב-back to wall. בעבודה הזאת אנחנו נקפוץ לכיוון הקיר, אנחנו נשאר עם רגל אחת ישרה על הקיר, והרגל השנייה מקופלת. הרגל שמקופלת תרצה ללכת על הקיר, ללוות אותנו הקיר, הרגל הישרה תהיה מנותקת מהקיר. אנחנו נראה את זה עכשיו, נפרק את זה. גם את זה למשך 30 שניות. אוקיי, אנחנו נעלה לכיוון הקיר. מפה רגל אחת מתנתקת מהקיר, מנסים לקבץ את האגן יחד איתה. הרגל השנייה מקופלת, מלווה. ככל שאתם יותר שולטים, דוחפים מהאצבעות. ככה אפשר לעשות את זה יותר בריחופים. אוקיי, אתם רוצים ממש ללוות את הרגל על הקיר? כל פעם שנופלים אפשר לעלות חזרה. 5, 4, 3, 2, 1. יפה מאוד. התרגיל הבא שאנחנו נעשה יהיה שוב ב-chest to wall, המנח המועדף. ב-chest to wall אנחנו ממש חייבים להיות במנח הנכון. ב-back to wall יש לנו את הלגיטימציה ממש ליפול לגב מוקשט. chest to wall מכריח אותנו לאסוף את כל הגוף, ליצור את הצורה העגולה הזאת. אז מה שנעשה עכשיו, אנחנו ננסה לבצע ניתוקים, או ברגל אחת או בשתיים, וליצור שהייה. מי שעוד לא יכול בשלב הזה, מנסה לעבוד רק על העברות משקל של הכתף והאגן מעל שורש כף היד, להרגיש איך המשקל עובר ולחזור. מי שמצליח בשלב הזה כבר לנתק את הגוף, מנסה ליצור ניתוק של 3 שניות, ולחזור חזרה לקיר בלי ליפול קדימה. אז גם עכשיו אנחנו נעבוד למשך 40 שניות. אוקיי. עכשיו לבצע את זה עם רגל אחת. וחוזרים לקיר. עם הרגל השנייה גם. עכשיו לבצע את זה עם שתי רגליים, הישענות, אגן, כתפיים. נתקים. ועם האצבעות דוחפים חזרה לקיר. חשוב להחזיק את 3 שניות האלה, ואז לחזור חזרה לקיר. 5, 4, 3, 2, 1. אוקיי. מפה אני ממליץ למי שכבר בשלב מתקדם יותר, להוסיף עמידות חופשיות ללא הקיר, להתחיל להתרגל, להתנתק מהקיר ולא להיות תלוי בו. מי שלא, בשלב הזה שווה להמשיך לתרגל שוב את התרגילים האלה. אבל אני מזכיר מה שעשינו פה לסיכום. עשינו חימום מאוד מאוד איכותי לכל הגוף, שהכין את כל הגוף שלנו לעמידות ידיים, מונע את הפציעות. אחרי זה פתחנו כתף על הקיר, פתחנו את כל הגוף, עשינו תרגילי chest to wall ו-back to wall על זמנים. ואני מזכיר, בעמידות ידיים, ככל שנתרגל יותר, במידה ובאיך שהגוף מרגיש, ככה אנחנו נצליח יותר טוב. אז שיהיה בהצלחה וניפגש.